מה שלומכם, אנשים יקרים, כאן תומר חן לריחן, המטה בונים בית. לא ראיתם אותי שבוע, גם לא הייתי בקו הבריאות, וגם הייתי מדוכדך. צר לי להודיע שביום שישי, לא אחרון, לפניו, נפטר הקבלן, אביו כהן, שאני מעריך שרובכם ראיתם אותו בסרטונים איתי, כמה ערך הבאנו לקהילה, כמה ידע, האיש היה ממש מטורף בכמות הידע שלו, למדתי ממנו המון, היה מקצוען אמיתי, קבלן ברמה מאוד גבוהה, דאג לבונים, עמד תמיד מאחורי המילה שלו, שזה, אתם יודעים, מצרך חסר, ולבי שום קשר, היה חבר, היה עמית, היה לי הזכות לעבוד איתו, הכבוד לעבוד איתו, ומה שקראתי, אדם יקר, שבלי שום קשר לבנייה, תרם לקהילה ותרם לחיילים ותרם רבות, עשה רבות עבור הקהילה, איש מאוד חכם, וככה אני אזכור אותו, וזה עצוב נורא, אז ככה היה לי שבוע מדוכדך, אז המשפחה קמה משבעה, אני שולח כאן, מכאן, תנחומים למשפחה הנפלאה שלו, לילדים שלו ולאשתו, ולומר מכאן תודה לאביו על מי שהוא היה. וזהו, חברים, כיף לדעת שחלק מהקבלנים, אביו כהן בעצמו, היה חלק ממשפחת בונים בית. אלו בעלי המקצוע שאנחנו עושים באתר, ולצערנו, הוא הלך מאיתנו בטרם עת, היינו אמורים לעשות לו דברים נפלאים ביחד. אז הסרטון הזה הוא עבורו קצת זיכרון מתוק מהאיש היקר הזה, שנדע ימים טובים הרבה יותר באנשים. איפה אתה? דודה שלי. איפה אתה? בוקר טוב, אדוני, גם אתה מוקדם הבוקר, אה? שש בבוקר, הביאו אותי למרכז, יאללה, טיפורים מצייצות. חברים, בא לכם להרוס? אנחנו היום הולכים להתחרע פה ובגדול פה על איזה בית שלא מוצא חן בעיניי הבעל הבית, חייב לי הרבה כסף, החלטתי שאני הורס לו את הבית. שרון, אולי נראה להרים אותנו קצת, מה אתה אומר? אה? אם הוא יכול? שרון, בחיית שרון, תרימו קצת. חצי מטר. זהו, זהו. רואים? הנה הנהג שלך הגיע. היי, שופר. רגע, נגלגל, נגלגל, ככה. חברים, אנחנו כמו ילדים. הורסים, הורסים. מה אומר? כמה? 279 טון של זבל ופסולת עפו מפה עם איזה, לא יודע כמה, יופי, תעבור, תהרוס לנו את הזה. בדיוק באמצע, איזה יופי. אביו, הרבה זמן לא ראיתי אותך. איפה אתה? שבוע, שבוע. איפה אתה? חמישה עיניים? איפה אתם? איפה אתם, רבותיי? אתם עומדים בקצב בכלל. לא יודע, אבל אנחנו פה בקצב פול. יאללה, תן גז. התעייפתי. תומר, אתה חזרת מהבטון קצת, אה? התעייפתי, אתה חייב לי חולצה, עוד חולצה. כל פעם אתה. איך קוראים לך, אמרת? עיניו. עיניו, אני מתנצל. עליי חולצה חדשה שלא נראה. בלי נדר. לפני 10 שנה, מתנה לך. מה אתה אומר, אביו? אני אומר שאני לא מאמין לאף אחד. אתה לא מאמין לו? לא מאמין לו. אתה יודע למה? נו. כשהייתי בכיתה ד', המורה שלי אמרה לי, אין אמונה בגויים, בטח לא ביהודים. אללה איכשר. אז זה סער קהלני, המורה שלי כיתה ד', תראי מה יצא ממך. מקבלים בסוף 4 מילימטר בסך הכל, וזהו, על זה שטיח צבעוני, אבן, מה שאתם רוצים. וואלה, הכל אני יכול לעשות. הכל אני יכול, והחופש הגדול. גדול. נשים על זה. מדהים, אתה לא בונה רגיל יותר? לא בונה רגיל בכלל. בעל הבית תסתגע. באמת? לא בונה. גדול. לא, באמת, לא. למה? תראה איזה כיף. לגמרי. איפה הבלגן שיש? איפה הלכלו? אין פה כלום, אין פה מכולה בחוץ. ראית שאין פה מכולה? ראיתי שאין פה מכולה. אין פה מכולה. נכון. איפה אתם, חברים? איפה? רגע. זה, תשאיר פה. חלאס. זהו, חל לי על המעשה להם, השוק הזה, אז הנה. הנה, עשיתי חלוקיישן של צבע. איפה תביאו? איפה אתם אנשים? מה קורה? אהלן. איפה אתה? בדיוק. איפה אתם אנשים? מה קורה? מה שומכם? אהלן. סרטון נוסף, הפעם אנחנו הולכים לדבר על איתום חדרים רטובים. עם גבס. ICF, גבס. עכשיו, זה די דומה גם לבנייה המתקדמת, העיקרון. כן. אז בואו נדבר. יאללה, אביו. אוקיי. אביו, קבלן מפתח, למי שלא מכיר, בפעם ראשונה פה, שמי תומר חן ריחנה. אהלן. זה אביו, קבלן שלד, קבלן מפתח. גם שלד, גם מפתח. ICF. אהלן, איפה אתם? היכן אתה, אביו? היכן אתה? הרי אני כאן. הנה אני כאן. תהיה, אוהבים? אוהבים, לא כל כך. מה אם מה לעשות?
איכן אתה טוב? אין עליך אביו. איפה אתם אנשים? גמרים במקלחות. ICF. אביו, טוב. אתה נורמלי, תגיד לי? איפה אתם? איפה אתם? אירופה, אירופה, אירופה בישראל. אביו, מה קורה? Hello, how are you? Welcome to Israel. יאללה, בוא, בוא תשים לי. יאללה, לא פרייר אתה. תשימו לב, מאז שחלתי לצלם את אלי, הוא מגיע עם חולצות מכופתרות. זה, דרך אגב. אלי, אתה לא פרייר, אלי. זה אמין, תרים את היד. האינסטלטור הכי אמין במדינה הזאת. חבל לכם על הזמן. וזה שייח איוב. שייח? יאללה, שייח. אנחנו מעסיקים פה רק שייחים. תגיד, דיון למה שכה, אבל לא פה. חברים, התגעגענו אליכם. איפה אתם, רבותיי? איפה אתם? טוב, אנחנו דיברנו על איתום. מה הדגש הכי חשוב לאנשים שכרגע סוגרים קבלן, גבס, צבע? מה היית ממליץ להם ככה? קודם כל, קחו את הזמן, לכו תראו עבודות שהוא עשה. קודם כל. יכול להיות לכם מיליון סיפורים. בסוף, אני רוצה לראות עבודה שעשית. איפה אתם, חברים? איפה אתם? הנה, אנחנו כאן. חזקים, מאוחדים, עם רוח לחימה, בעזרת השם ננצח את כולם, נקרא להם את הצורה, להמשיך לבנות ולהפריח את הארץ הזאת, ביחד כמובן עם בונים בית. תחזיקו מעמד.